שיווק דיגיטלי זה דבר שהוא חובה לכל בעל עסק שמכבד את עצמו ושרוצה הרבה יותר לקוחות. בסרטון הזה אני הולך לעזור לך להיות משווק דיגיטלי הרבה יותר טוב ולעשות את זה בעצמך בשלושה שלבים פשוטים מבלי לשלם עשרות אלפי שקלים למשווקים חיצוניים שאתה בפועל לא יודע אם יצליחו או לא יצליחו להביא לך תוצאות אמיתיות. שמע, את האמת ששיווק דיגיטלי זה נשמע דבר מפוצץ וביחד עם זאת הוא נשמע הרבה יותר קשה ממה שהוא בפועל באמת. ובסך הכל כמה דברים שאתה צריך ללמוד ואתה יכול לעשות את זה לבד ומשם להשתפר. אז ככה אם עוד לא הכרנו אני אתן לך איזה בריף קצר על עצמי. קוראים לי יונתן, בעבר הייתי עכשיו נער בסיכון, שם באמת החלטתי לעשות שינוי, הגעתי ליחידה מיוחדת בצבא, ובגלל שלדעתי האישית עשיתי את זה דרך אימונים ומאוד אהבתי את האימונים, החלטתי בשירות שלי להעביר אנשים אחרים את השינוי הזה שאני עברתי בעצמי, והתחלתי לאמן אנשים באונליין. מפה לשם אחרי שנתיים היינו חברה של 7 אנשי צוות, ביניהם יועצי תזונה, מאמנים, אנשי מכירות. בשנתיים האלה הוצאתי מעל 100,000 שקל שיווק ממומן. על הדרך עשיתי סרטונים שהגיעו לעשרות ומאות אלפי צפיות, גם באורגני וגם בממומן, והגיעו אליי דרכם מאות לקוחות. באינסטגרם, בטיקטוק וגם ביוטיוב. אז מה תכלס ההבדל בין פרסום לבין שיווק? אז לרוב האנשים יש נטייה להתבלבל, אבל ככה הסבר בקצרה. פרסום בגדול זה להגיע לכמה שיותר חשיפה, זאת אומרת כמה שיותר אנשים. סרטון ברחוב שאלות תשובות מגיע ל-200,000 צפיות, אנשים כבר מזהים אותך ברחוב לצורך העניין. זה פרסום, זה לא אומר שזה בהכרח 200,000 אנשים שיקנו ממך אחר כך. לעומת זאת שיווק זה יותר ממוקד, יותר סרטון. אם אני מאמין לירידה במשקל לגברים מעל גיל 50, אז זה סרטון שמיועד לגברים האלה מעל 50, שכשהם רואים אותם זה ממש נוגע להם בבטן, ואז הם רוצים לקנות ספציפית. זאת אומרת שסרטון כזה יכול להיות גם 3,000 צפיות, ויהיה לו 5 לקוחות שמגיעים דרכו, לעומת הסרטון שאמרנו עם הסרטוני רחוב שמחלקים כסף עם 500,000 צפיות, וממנו לא יגיע אפילו לקוח אחד. זה בגדול ההבדל בין פרסום לבין שיווק. בוא נגיד אם אתה איזה פיצריה שכונתית, או פיצוצייה או משהו בסגנון, אז דווקא כן עדיף לך לעשות פרסום שמיועד לכמה שיותר אנשים, ופחות שיווק לאדם אחד ספציפית. זה יותר מתאים למוצרי פרימיום, בוא נגיד משהו מעל כמו 1,500 שקלים שווי עסקה ומעלה. כי אז זה יותר רלוונטי במחירים כאלה לעשות שיווק שהוא יותר ממוקד, כדי לגרום לבן אדם יותר להתחבר אלינו, ויהיה לו אחר כך יותר קל לקנות ספציפית מאיתנו, ספציפית את מה שפרסמנו. מה שמוביל אותי לשלב הבא. אז אוקיי, הבנו מה זה שיווק, והבנו איך להתחיל בצורה נכונה. אבל איך אני מביא מזה מאני מזומני, איך אני מביא מזה בפועל לקוחות. בואו נגיד לצורך העניין שאני מאמן כושר באונליין, איזה קטע. כדי באמת להצליח בתחום, הייתי שם דגש בתור התחלה ספציפית על 4 דברים. דבר ראשון, לא להשקיע יותר מדי. למה אני מתכוון? לא לעשות עכשיו חברות תוכן שיעשו לכם סרטונים מטורפים, לא לעשות סרטוני יוטיוב שיקחו לכם שעות וימים של עבודה לעשות. זה הרבה יותר מדי השקעה. עכשיו, מה בעיה ביותר מדי השקעה? הרי השקעה זה טוב, לא? זה מראה שאני באמת מנסה שאכפת לי ממה שאני מוכר. אז קודם כל נכון. דבר שני, בהתחלה אתה בהכרח הולך לעשות טעויות. אין מה לעשות, לא משנה כמה תנסה להימנע מזה, אתה בסוף תעשה את הטעויות האלה. אז עדיף שהטעויות האלה יהיו עם מינימום הפסד, מה שנקרא. זאת אומרת, לא לקחת חברת תוכן, שלם לה 10,000 שקל, ואז הסרטונים שעשית איתם לא היו טובים, כי אתה עוד לא צברת מספיק ביטחון מול מצלמה, עוד לא הבנת איך להעביר מסרים כמו שצריך. עדיף שתעשה את זה על סרטונים בינוניים, או נגיד שצולמו בפלאפון עם כתוביות אוטומטיות, שזה בסדר לגמרי, כי שהסרטונים האלה שאתה עושה לבד לא מספיק טובים, לאט לאט אתה משתפר. כשתשתפר ותעשה את הסרטוני יוטיוב, בסרטונים ערוכים ברמה גבוהה, כל הדברים המתקדמים יותר האלה, אז זה פתאום יעבוד לך הרבה יותר טוב, אם תעשה את זה על ההתחלה. אז זה הדבר ראשון. דבר שני, להתמקד נטו בפלטפורמה אחת. עכשיו פעם היום יש שזה לפי גילאים, טיק טוק ילדים, פייסבוק מבוגרים, אינסטגרם ממוצע כזה בואו נגיד. אני אחסוך לכם את הכאב ראש, בסוף יש אלגוריתמים, הם שולחים את הסרטון למי שרלוונטי בדרך כלל, זה המטרה של האלגוריתם. אתם מבחינתכם, לפחות מה שאני הייתי עושה, אם אני אתם, שם הכל באינסטגרם, הכל בתור התחלה לפחות, אינסטגרם, מכין את הכל מיועד לאינסטגרם, וכל מה שמוכן, זורק על הדרך ביוטיוב שורט, זורק בטיקטוק, זורק בפייסבוק, בוואטסאפ סטטוס, לא משנה מה. זה משהו שמוכן כבר לאינסטגרם, זרקו אותו בעוד כל מיני מקומות, אולי יתפוס. יש סרטונים שעשיתי ספציפית באופן ממוקד לאינסטגרם, שהגיעו גם ל-150,000 צפיות ומעלה, בכלל ביוטיוב שורטס וכאלה. הסיבה שאתם רוצים להשקיע רק בפלטפורמה אחת, זה כי שם הולך להיות רוב הקהל שלכם, הקהל שאתם הולכים לעלות לו סטורי, לדבר איתו,
קהל שהולך להתחבר אליכם, שם אתם רוצים להשקיע הכי הרבה, כי לקהל הזה בסופו של דבר אתם הולכים למכור. אז זה השלב השני בגדול שמוביל אותי לשלב השלישי, שבגדול מה שאתם רוצים לעשות זה ליצור 10 סרטונים. עכשיו כל סרטון רצוי, שוב, לא באיכות קיצונית טובה יתר על המידה, מושקעת יתר על המידה, אבל כן להשקיע בסרטונים האלה יחסית, לפחות בכתיבה או בעריכה ממוצעת, בוא נגיד. וב10 סרטונים האלה אתם זורקים אותם לאוויר, מכל הפלטפורמות, כמו שאמרנו, דגש על האינסטגרם. רק אחרי שיש לכם את כל 10 סרטונים האלה, אני בכוונה לא אומר סרטון אחד, כי סרטון אחד יכול לעבוד לכם ואז תתייאשו. תעשו 10 סרטונים, ברגע שיש לכם את 10 סרטונים האלה באוויר, יש לכם מקורות מידע, מה שנקרא, יש לכם נתונים סטטיסטיים. בגדול זאת אומרת שמכל 10 סרטונים, אחרי שהם כבר עלו לאוויר, אתם יכולים לראות כמה צפיות היה לכם, כמה לייקים, מה הקהל שלכם אהב, מה הוא לא אהב. עכשיו מכל 10 האלה, אתם בסך הכל בוחרים 2, סבבה? ה2 שהכי צלחו. אתם לוקחים, כל השאר לא נוגעים בהם בכלל, מקנים רק ב2 האלה, ומה שעבד, אתם עושים לפי זה גם את הדברים הבאים. זאת אומרת, אם היה לכם 2 הוקים טובים, לצורך העניין, שעבדו יותר מה8 הוקים שלא עבדו, שעבדו פחות טוב, אז אתם לוקחים רק את 2 ההוקים מהסרטונים האלה, ואתם עושים עוד 5-10 סרטונים עם 2 ההוקים הספציפיים האלה. זה מה שנקרא אופטימיזציה. לאט לאט אתם לומדים מה עובד, מה לא עובד, וזה לאט לאט. עשיתם 2 סרטונים טובים, עשיתם עוד 5, מתוכם עוד 2 טובים, עוד 5, עוד 2 טובים, לאט לאט אתם ממקדים וממקדים את זה. כמה שיהיה לכם יותר סרטונים, ככה יהיה לכם יותר נתונים. יהיה לכם יותר נתונים, יהיה לכם יותר מקום לדיוק. יהיה לכם יותר מקום לדיוק, יהיה לכם סרטונים טובים יותר, יהיה לכם סרטונים טובים יותר, יהיה לכם לידים, יהיה לכם יותר לידים, יהיה לכם יותר מחירות, יהיה לכם יותר מחירות, יהיה לכם יותר לקוחות, יהיה לכם לקוחות, יהיה לכם יותר כסף ביד בפועל. עכשיו זאת היא טעות נפוצה של 95% מהאנשים שאני רואה לפחות, הם רואים שאין להם חשיפה לסרטונים, מעלים סרטון 200 צפיות, מעלים 700 צפיות, וחושבים שזאת הבעיה, ושבגלל זה לא מגיע אליהם מספיק לקוחות. עכשיו האמת היא שחשיפה זה לא באמת הבעיה. למה אתם יכולים לשלם לאדון מרק צוקרברג, והוא ישלח אתכם לכמה אנשים שרק תרצו. אז הבעיה שלכם האמיתית היא לא החשיפה של הסרטונים, כי כמו שאמרנו על חשיפה אפשר לשלם. הבעיה שלכם היא ההמרה. כלומר, בן אדם רואה את הסרטון, עובר תהליך, וקונה ממכם / משאיר לכם פרטים, תלוי במה אתם לוקחים. עכשיו אני אראה לכם בדיוק את השיטה שלי, איך לשפר המרה ואיך באמת לעשות מזה כסף. אז בגדול אם עד עכשיו חשבת שמה שצריך בשביל מותג חזק ברשת זה המון חשיפה וצפיות, טעית. למה בעצם? כי חשיפה כמו שאמרתי אפשר לקנות. 2, כי אפילו אם תעשה ריקודים בטרנדים בטיקטוק, זה יביא לך כנראה המון חשיפה, אבל 99.9% שזה לא יביא לך לקוחות בפועל. אז הבנו שאין לך בעיה של חשיפה, כי אפשר לשלם לצוקרברג בשביל זה. אז מה בעצם כן צריך? המרה, כמו שאמרנו, סרטונים שקולים בול. ממוצע המרה, כל הפרטים פה אגב שאני נותן, זה עשיתי מחקרים ובדקתי, כן? זה לא הוצאתי מהראש. ממוצע המרה בחשיפה אורגנית זה בין 1% ל2% המרה. זאת אומרת, מספר העוקבים שלכם, זאת אומרת שכל 1,000 עוקבים, שווה לכם בממוצע, אם אתם עושים עבודה טובה, בין 10 ל-20 לקוחות. כל עוד אתם נותנים ערך, עם סרטונים טובים שמתאימים לקהל היעד. נותנים ערך, הכוונה, סתם אני מאמן לעמידת ידיים לצורך העניין, אז אני נותן כמה שיותר טיפים בחינם על איך לעשות עמידת ידיים, ממש מלמד. אני לוקח את זה רחוק, וכמו שאתם רואים נותן הכל, כן? אתם יכולים לתת גם פחות, זה מה שנקרא לתת ערך, לתת ידע לבן אדם. אז צאו מנקודת הנחה שחשיפה היא לא הבעיה שלכם, הבעיה שלכם היא, שוב כמו שאמרנו, ההמרה. ומה צריך כדי שהסרטונים שלכם ימירו? 1, מסרים מדויקים, כמו שאמרנו, לקלוע בול. 2, תוכן עם המון ערך. אז יש סרטונים, סבבה, מה שה10 האלה לדוגמה שאמרתי לכם לעשות, אבל איך אתם יכולים למצוא אנשים שאשכרה יעקבו אחריכם בגלל מה שאתם עושים? אני לא מדבר שוב על סתם סרטונים רנדומליים של ריקודים בטיקטוק, אני מדבר על סרטונים מיועדים לקהל היעד שלכם, שהעוקבים שלכם יהיו רלוונטיים ובאמת יקנו לכם בסוף, גם בלי טרנדים מטומטמים כמובן. שמח ששאלתם, עכשיו אני אראה לכם שלב אחרי שלב מה לעשות בדיוק. שלב ראשון, להעלות לפחות 10 סרטונים לעמוד. שלב שני, להתחיל לשלם לצוקרברג ספציפי על בוסט פוסט. עכשיו זה לא סתם לשלם כסף על בוסט פוסט, על צפיות, אנשים שלא מבינים כל כך בשיווק, או שלא מגלים לכם את הסודות האמיתיים, או מה שבאמת עובד, יגידו לכם שבוסט פוסט זה חרא ולא עובד.
אבל זה עובד, ו-90% מהעסק שלי היה בנוי ספציפית על זה בהתחלה, וכל האנשים הגדולים שאתם ככל הנראה מכירים, שאני לא אגיד את שמם, עושים את זה גם. אז כדי לעשות את זה בצורה נכונה, מה שאנחנו צריכים, בוחרים בין 2 ל3 סרטונים, אני אומר לכו על 2 לפחות בתור התחלה, עם הכי הרבה שיתופים שיש לכם בעמוד, בודקים נתונים, סטטיסטיקות, מה עם הכי הרבה שיתופים. על הסרטונים הספציפיים האלה, אתם שמים בסך הכל 25 שקל על בוסט פוסט, חשוב שזה דרך המחשב ולא דרך הפלאפון, כי דרך הפלאפון לוקחים לכם 30% עמלה, שבמחשב לא לוקחים לכם אותה. 25 שקל יומי למשך 3 ימים על כל אחד. קהל, אם יש לכם מעל 1,000 עוקבים רלוונטיים כבר, שימו על אוטומטי, אלגוריתם של אינסטגרם, פייסבוק יודע לעשות את זה הכי טוב באופן כללי. אם אין לכם בכלל, אז הוא פשוט יזרוק לאנשים עד שהוא ימצא. אז אם אין לכם בכלל, כן תעשו ידני, מעלים מהמחשב, כמו שאמרתי, לחסוך עמלה. מעלים את זה בסך הכל ל3 ימים, בין 2 ל3 סרטונים, 25 עד אפילו 50 ליום, כל אחד תלוי בתקציב שלכם. כל זה, לא מצפים לקבל לקוחות בכלל. כל הכסף הזה הולך כדי לבדוק נתונים. בסוף ה3 ימים בודקים נתונים, אנחנו בסוף מנסים להוציא מפה עוקבים רלוונטיים לעמוד. אחר כך בהמשך נמכור להם בסטורי, בעוד סרטונים שנעלה, בערך שאינטרנט ודברים כאלה. הנוסחה, בגדול, לבדוק אם זה עובד או לא עובד, זה לקחתי מהעמוד שלי. כמות הכסף שיצא, לדוגמה 150 על סרטון, אם תרצים 50 שקל היום ל3 ימים, חלקי כמות העוקבים שווה עלות עוקב. אתם רוצים עלות עוקב, כמה שיותר זולה, אני אסביר על זה עוד שנייה. לצורך העניין, אתם רואים שעלה לי 103 עוקבים, סבבה? צאתי על זה 204 שקל, זה משהו כמו 2 שקל לעוקב, סבבה? עכשיו 2 שקל לעוקב זה תוצאה ממש ממש טובה. במודעה הזאת לצורך העניין, 809 עוקבים, ב-1648, זה גם לדעתי יוצא איזה משהו כזה. רואה כמה זה שווה, 2.03 בלה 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 בלה. זה המחיר לעוקב במודעה הספציפית הזאת. עכשיו עלות עוקב, בגדול אנחנו רוצים שזה, בואו נגיד בין 4 ל-6 זה טוב, בין 6 ל-8 יש אנשים שיגידו לכם להשאיר, זה גם מאוד תלוי בתחום שלכם, יש תחום שיהיה הרבה יותר יקר עלות עוקב, מתחום אחר לצורך העניין, בין שקל ל-4 שקל, אתם מעלים תקציב, אין מה לחשוב בכלל, אם זה עוקבים רלוונטיים שוב, מעל 8 שקל לעוקב, לקטוע את הבוסט, לעצור את המודעה, כמובן זה רק אחרי 3 ימים של בדיקה, אתם לא מעלים ואם חצי יום, 8 שעות לא עבד לכם, אז אתם מוחקים את המודעה, אתם צריכים לתת לזה קצת זמן לאלגוריתם, לשלוח לאנשים הנכונים. אוקיי, אז אנחנו יודעים להעלות עוקבים, מה הדבר הבא בעצם? 1, להמשיך לתת ערך, פשוט לחכות ללידים שיזרמו, אתם שמים עוד דף נחיתה, או אתם ממש בהתחלה קישור להודעה בוואטסאפ, קישור מוצמד בפרופיל שלכם מן הסתם, עם הנעה לפעולה. 2, ומחכים לסגירה הראשונה, אתם בזמן הזה מתאמנים ומתאמנים ומתאמנים על לידים לפחות עד שתסגרו את הראשון, בהכרח הלידים הולכים להגיע כשתעבדו בשיטה הזאת. 3, להעלות תקציב רק אחרי שהכנסתם כסף, ונדבר על זה בבוסטים ולהמשיך להתגלגל. וזה בגדול מעגל הזהב, מה שנקרא, לבוסט פוסט, שמביא לנו עוקבים, שמביא לנו לידים חמים, שמביא לנו לקוחות, שמביאים לנו כסף, שאותו אנחנו שמים שוב בבוסט פוסט, שמביא לנו עוקבים, בלה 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 בלה, ככה בעצם מגדילים ומגיעים להרבה הרבה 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 מלא לקוחות. אני עכשיו שרואה סרטון שלכם באינסטגרם ולא מכיר אתכם בכלל, מה אני עובר מרגע שאני רואה אתכם בפעם הראשונה, עד הרגע שאני מוציא כסף ואשכרה קונים אתכם. קודם כל אני, יונתן הסקפטי, רואה סרטון שלכם, סבבה, מהבוסט פוסט, התחברתי לסרטון שלכם, למשהו שאמרתם, למשהו שאתם משדרים, לצורך העניין, שם לכם עוקב בגלל זה, אני העוקב הזול, מה שנקרא, מקבל ממכם בהמשך, אתם מעלים המון סרטונים, איך להוריד 2 קילו מבלי לאכול סלטים, סבבה, מקבל ממכם ערך כזה שאני אוהב. אני מחליט להשאיר לכם פרטים, זה פה כבר אני הופך לליד, הפרטים זה בין אם זה בהודעה בוואטסאפ, מה שאמרתי בקישור, בין אם בדף נחיתה, ברגע שהשארתי לכם פרטים אני נקרא כבר ליד, עזבו קרחם, עוד לא נגיע לזה. פה אתם עולים איתי לשיחת מחירה, מציגים לי את השירות שלכם, וסופו של דבר, אם אני אוהב ומתחבר ומאמין בערך שאתם הולכים לתת לי, אני משלם לכם כסף והופך ללקוח. סבבה? כשהופך ללקוח, שאין לכם כסף, יש לכם תקציב, נחשו למה? להעלות שוב לבוסט פוסט, ואז המעגל הזה חוזר על עצמו וחוזר על עצמו וחוזר על עצמו, אז אתם מביאים הרבה לקוחות.
אם הסרטון הזה באמת עזר לך, אני מאמין שהסרטון הזה יעזור לך אפילו יותר. אז אם אהבת את הסרטון ואם איכשהו הצלחתי לעזור לך, אתה יותר מוזמן לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. אגב, אם בא לך ממש לפרגן, אני שם את האינסטגרם שלי פה, אתה מוזמן לשלוח לי הודעה אם ובמידה וזה עזר לך, או אם במידה ויש לך שאלות או בקשות לסרטונים על נושאים אחרים.